אז אנחנו פה בירוחם, כל המשפחה אומרים, מאשר? כן, אומרים. אוכל את הדוריטוס כאילו זה כלום. אוקיי. אז את יכולה להסביר מה אנחנו אוכלים? אוכלים פה דוריטוס בדם נודל סצ'ואן. וואו. נשמע מבטיח, אבל בוא ניתן, עומרי. הלו. כדור הארץ. ניתן, תגיד לקהל מה אתה אומר. אוכל את הדוריטוס הרגיל. 10 מ-10, אתה מגזים. 10? לא חריף לך? בוא אני אגיד. לא כזה חריף. נראה לי אתה יצאת קצת על הצד האשכנזי שלך. ממש לא. לא חריף. לא, סבתא, בתוך סרטון. סבתא. עומרי, אתה בסדר? אתה בסדר, עומרי? הנה עוד נביאות, עוד. טוב, אז כמה את מדרגת את זה, לבנת? כמה את מדרגת את זה, במקום להיות על הפלאפון שלך? לא, כי אתה בכלל בלי טלפון. אמת? אני אומרת 6 מ-10. 6, אני נתתי לזה 5. אני אומר 10. 10! ניפגש בדוריטוס הבא. לא נראה לי דוריטוס הבא, אז יאללה ביי.